את האמת, אני חושב שאי אפשר להסביר על הברד במילים מעטות, אבל ננסה בדרך שלנו להגיד את מה שאנחנו חושבים. אני חושב שהוא היה צדיק מדרגה ראשונה. הוא היה פילוסוף, הוא היה ביולוג, הוא היה איש ציבור מדרגה ראשונה, הוא היה אדם צנוע, הוא היה אדם שעבד יומם ולילה בלי עייפות, והוא אדם שאפשר לסמל אותו כמוקד חיקוי לכל מי שרוצה להצליח בחיים. כי כל הכישלונות שאנשים נכשלו בהם והלכו בדרך אל השכל או בדרך התורה של הפרד או בחיקוי של מה שהוא עשה בחיים שלו, הם עוד פעם הזדקפו, קמו והצליחו. ברגע שאני קראתי את הפעם הראשונה על הברד, אני התאהבתי בו מאוד, ואני קיבלתי הרבה מתנות ממרכז הסיינטולוגיה על החיים של הברד, והתחלתי לקרוא מאז שהוא היה מלאך עד שהוא נהיה הענק של הרוח ושל הפילוסופיה ושל הכימיה ושל הביולוגיה בעולם. כל דבר אפשרי לעשות ברגע שיש רצון ענק ונשמה טובה. ומר הברד, שעבר את כל כך הרבה גלגולים בחיים שלו והרבה תפקידים והצטיין בכולם, וכשאני שמעתי על הספרים שהוא חיבר, שזה מעל ל-1400 ספר שהוא חיבר אותם, ועל ההרצאות שהוא הגיש, יותר מ-3300 הרצאות בחיים שלו, ועל כל המאמרים שהוא כתב, שהם גם כן במאות ואלפים, אז זה, אני חושב, שמה הוא הנחיל לעולם, שאין דבר שהוא לא נגע בו, וכל דבר שנגע בו, נגע בו בהצטיינות. אני חושב שכל דבר שחושבים על מיסטר הברד, יכולים לזכור אותו לצמיתות. אבל הדבר הכי גדול שאולי מסמל את החיים שלו, זה הרצון האדיר של הזמן היה נכנע למצבים שלו. يعني הוא היה עובד אולי יום ולילה, והיה נוסע יום ולילה, ועל הארצות שלא גילו אותם, אלא הוא גילה אותם, וזה הארצות שמדברים על הדיאנטיקה ועל דרך השכל ועל הרוחניות, ששם לא נגעו בהם אנשים בצורה העמוקה והספציפית, מה שנגע בהם מיסטר הברד.